כשאני מגיעה לכאן אני מבינה ש... האסון הוא כבד, כבד, כבד מאוד, לראות את כל המשפחה חרוכה בתוך הרכב שם, זה היה נורא. אני לא מאחלת את זה לאף אחד, ואני בטוחה שאף אחד לא רוצה לחוות את החוויה הזאת, במיוחד שאין לנו מה לעשות, רק בגלל שאין לנו מה לעשות. כשאתם מגיעים, אתם מגיעים צעקות, משהו? רק מהצד של הרכב, של הג'יפ, של האנשים שהיו בהכרה, כן, שמענו את הזעקות, גם של האנשים שניסו לתת סיוע. הוא כן זוכר, אבל הוא לא רצה להיכנס לזה כמו שהוא דאג לכל הסובבים אותו, כולל גם לבני המשפחה שברכב הבוער. מה איתם, מה איתם? אני כבר לצערי, ממש ממש לצערי, לפני שבועיים חוויתי את התאונה של משפחת אביטן גם על כביש 90. מראה מאוד מאוד קשה, מאוד מזעזע, וחשבתי שזה אחד המקרים הכי קשים, כל זה שיש לי ניסיון, ונתקלנו במצבים קשים.